אני אישה שנשואה ויש לי בעל שאוהב, אבל יש מלא שעושה מה שהוא רק חושב. ולי אמר עלי למעלה, אז מה יכולתי לעשות? אם הוא הכל, מילוי רצון שלו זה להמשיך לחיות. לי אמר אותך ראיתי כשאת מתרחצת על הגג, חשבתי שנחמד יהיה אם את תבואי ונעשה לנו שמחה איתי שכמינה. לא יכולתי לסרב את גופותינו למשל בשמן זית, לחש לי שאני אבל אותי, כן הוא אותי כל כך אהב.